עם מתי חי. הרעיון מתקיים בביתו המרווח של מתי במושב חיבת ציון, מדרום לחדרה. התאריך הוא ה-17 למרס 2026. מתי, בבקשה. שלום, שמי מתי חי, פעם זה היה חיימוביץ', ואני גר במושב חיבת ציון, שזה המושב שבו נולדתי בשנת 1954, וחזרתי לכאן לנחלה שבה גדלתי לפני כ-15 שנה, אחרי 30 שנה שבהם גרתי בהמון מקומות אחרים, בכל מיני תפקידים שעשיתי, וחזרתי לכאן לנחלה שגדלתי בה, ובניתי פה את הבית שאני גר בו היום, ופה גדלתי, בחיבת ציון, שזה מושב מעורב של חילונים ודתיים. גם ההורים שלי, דרך אגב, אבא שלי נשאר אדם דתי למרות השואה, ואמא שלי, הלן חיימוביץ', הפסיקה להיות דתייה בגלל השואה. זה הבית שגדלתי בו. למדתי בבית ספר ממלכתי דתי בכפר הרועה, אחר כך גם בישיבה בכפר הרועה, שם קשה להגיד שממש למדתי. ההורים שלי, יוסף והלן חיימוביץ', הם שניהם במקור מצ'כוסלובקיה, באזור שהגבול שם השתנה לאורך השנים, מה שפעם היה אוסטרו-הונגריה, אחר כך נהיה צ'כוסלובקיה, אחרי מלחמת העולם השנייה זה היה ברית המועצות, אחר כך זה נהיה אוקראינה. אבי התחתן, הייתה לו אישה וארבעה ילדים שנספו בשואה. לאמא שלי היה בעל ושני ילדים שנספו בשואה, והם נפגשו אחרי השואה, אחרי המלחמה בגרמניה, קרובת משפחה שהתחה ביניהם, והוריי עלו לארץ בשנת 47 במהלך מלחמת העצמאות. כמו שאמרתי, מצידו של אבא שלי, היו לו אישה וארבעה ילדים, ואמא שלי, אני לא יודע, לא זוכר את השמות כרגע, למרות שחקקתי אותם על המצבה של אבא שלי, כמי שמקום קבורתם לא נודע. ולאמא שלי היה בעל ושני ילדים, זאת אומרת, ביחד יכלו להיות לי עוד 6 אחים. אבל האם אתה הבנת מהוריך איך זה קרה שהם נשארו בחיים באמת, סיפור ההישרדות שלהם הוא בלתי נתפס. אמא שלי בהתחלה התחזתה לגויה, ואחר כך כשהיא חשדה שחושדים בה, אז היא ברחה ליערות. אבל איפה הייתה המשפחה שלה באותו זמן? המשפחה, בעלה נלקח עם הילדים, והיא צריכה להתחמק. והיא סיפרה לך? כשהיא חזרה, נודע לה שלקחו אותו ואת הילדים. הסיפור של אמא שלי לא לגמרי, היא עברה כנראה דברים כל כך קשים שהיא כמעט ולא סיפרה. היא לא הייתה במחנות ריכוז או משהו? היא לא הייתה במחנות ריכוז, היא הייתה באיזשהו שלב במחנה עבודה. אבל לא היה לה מספר. במחנה עבודה לא היה לה מספר. היא הייתה רוב הזמן בפרטיזנים, וגם הייתה שותפה לפעולות צבאיות כנגד הגרמנים. ואיכשהו שרדה, אבל סחבה את הרגשי אשמה קשים מאוד כל החיים על זה שהיא שרדה והילדים שלה לא. לא הייתה אישה, הייתה עם הרבה מאוד עצבות ושתיקות והרבה רגשי אשמה. אבא שלי צורף למחנות עבודה, מחנות עבודה שליוו את הצבא ההונגרי שהלך עם הצבא הגרמני, והוא באמת שרד באופן שבלתי נתפס. לא זו בלבד שהוא הצליח באמת לשרוד, הוא גם מציל הרבה מאוד אנשים אחרים. יש הרבה סיפורים כאלה, על אחד מהם כתבתי בספר שלי, הקלות הנסבלת של הקיום. ואבא שלי באמת היה גיבור עד שבסוף המלחמה הוא נפל בשבי הרוסי, יחד עם הצבא שהוא ליווה כקבוצות כפייה שעשו בעצם את כל העבודות. הם אלה שחפרו שוחות, הם אלה שהטעינו תחמושת וכדומה. הוא ניצל בזה שהוא נפל יחד עם השובים שלו, הוא נפל בשבי הרוסי, ושם כשבוי הוא, בזכות העובדה שהוא ידע הרבה שפות, אז הוא הפך להיות מין סוג של סוכן כזה של ה-NKVD, והוא הוציא אינפורמציה מתוך שבויים גרמנים
על כל מיני סודות צבאיים שהם סיפרו לו עליהם. תמיד, האם הוריך ידעו שהם ארץ ישראל מחכה להם, או הייתה איזו עבירה ציונית לפני השואה, או שבלית ברירה, מה הם סיפרו לכם על נסיבות הגעתם לארץ ישראל? אז אמא שלי באה מאזור מונקאץ', והיום זה באוקראינה, ושם היה גם את הרבי ממונקאץ', שהיו קהילה חרדית מאוד מאוד, אולי אפילו קיצונית, והיה שם גם שומר צעיר במונקאץ', ובגימנסיה של מונקאץ' התחילו רעיונות ציוניים, שכנראה עשו השפעה על כל האזור. אני לא יודע כמה הוריי היו ציונים לפני השואה, אבל כשאחרי השואה, למרות שהרבה מהמשפחה שלהם היגרו לארצות הברית, להוריי היה ברור שהם עולים לארץ ישראל. איך זה היה ברור להם? היה שליחים? אני לא יודע, אני לא מכיר אם היו שליחים, אבל אבא שלי אמר לי שכשהוא היה צריך לקבל החלטה, היה לו ברור שזה ארץ ישראל. הם ממחנה הכורים בגרמניה, שם התחילו להתארגן, כנראה נציגים של הסוכנות שהתחילו לארגן קבוצות לעלייה לארץ, והם הגיעו באונייה ב-47, אין לי את הפרטים המדויקים, והם הגיעו למעברה ליד חדרה, מעברה נקראת אגרובנק. גם אותם ריססו בדידייתי, וגם אותם הביאו לפחונים במעברה, כמו שהיה נהוג באותם ימים. המעברה הייתה בין איפה שהיום תחנת הרכבת של חדרה לאולגה, שם עדיין רואים שרידים, את המשטחי בטון שהיו רצפת האוהלים או הצריפים. באיזשהו שלב לאמא שלי נודע שבן דוד שלה, אלימלך מרמלשטיין, גר פה בכפר רועה, מרחק הליכה מהמעברה. אז באיזושהי שבת הוריי הלכו ברגל מאגרובנק לכפר רועה, ושם הבן דוד של אמא, אלימלך מרמלשטיין, מרום, הוא סיפר לה שבחיבת ציון, מושב סמוך לכפר רועה, אצל משפחת לוטבק, במחסן כבר גרה משפחה אחת, אבל יש מקום לעוד משפחה. אז הוריי עזבו את המעברה, ובאו לכאן לחיבת ציון לגור במחסן של לוטבק יחד עם בצ'ינסקי, ואבא שלי עבד בעין החורש בבניית לולים, מה שהיום פחמס, כן, שעושים חביות, ואימא שלי עבדה בתור תאילנדית בשדות, כתבה מלפפונים, סיפור מעניין הוא שיום אחד אימא שלי מספרת שהיא ככה כמו שהיא רכונה על המרכיים וכותפת, פתאום מגיע ערבי על סוסה. ושואל אותה, למה את עובדת אצל אחרים? אז אמא שלי אומרת, מה זאת אומרת? צריכים להתפרנס. הוא אומר לה, כן, אבל למה את לא מגדלת ירקות בעצמך? אז אמא שלי אמרה לו, אין לי כסף. ואז אותו אבויסה, שעד היום משפחתו גרה כאן בצמוד, בתוך גאולי תימן, אבויסה נתן לי אמא שלי 100 לירות. אמא שלי אומרת שסכום כזה היא לא ראתה עד אז, זה היה הון תועפות. ואבויסה אומר לה, קחי את הכסף, וכשיהיה לך, תחזירי לי. ככה. ובאמת הוריי עם ההלוואה הלא צפויה הזאת, התחילו גם לגדל ירקות בעצמם, וגם להתחיל לבנות את הבית, שעומד פה בחצר, בחזית, הבית שגדלתי בו. הם התחילו לבנות את הבית הזה, ומאז ועד היום, יש לנו כאן נחלה בחיבת ציון. כילד, כבן יחיד, להורים ניצולי שואה, הבית לא היה מקום נחמד להיות בו. הרבה שתיקות, הרבה כדרות. הוריך לא היו מהמדברים. בכלל לא. אבי התחיל לספר לי רק אחרי שהתגייסתי, כשחזרתי מהטירונות בפעם הראשונה עם מדים, אבא שלי בכה והתחיל לספר והמשיך לספר עד סוף ימיו. אמא שלי, עד היום אני לא יודע את הסיפור במלואו. בכל מקרה, בתור ילד בן יחיד להורים ניצולי שואה בבית די קודר, אני הייתי ילד רחוב, מה שנקרא, וכמעט ולא הייתי בבית. הייתי בעיקר, שוטטתי ברחובות והסתובבתי בפרדסים. הכל היה מוקף בפרדסים, אני הכרתי כל כינון של כל צוצלת וכל שחרור פה בפרדסים שמסביב, ובאמת הייתי ילד טבע אימי,
שהייתה בפרטיזנים, והיא לא הוציאה מכלל אפשרות שדבר כמו השואה יקרה שוב. אז אמא שלי בעצם עשתה לי הישרדות מגיל צעיר. והיינו הולכים גם לחולות, פה קראנו לזה גבעת הרקפות, במה שהיום פארק השרון, ושם אמא שלי לימדה אותי על צמחי מאכל, ואמא שלי לימדה אותי להדליק מדורה עם גפרור אחד. ואמא שלי בעצם הייתה זאת שהוציאה גם אותי וגם את שאר הילדים פה ברחוב, היינו הולכים לכתוב פרחים כשעוד לא היה אסור, והיא הייתה זאת שהכניסה בי את אהבת הטיולים. אבי היה יותר איש הספר, אי אפשר היה לתפוס את אבא שלי בלי איזה ספר קורץ, למרות שהיה חקלאי שקם בבוקר עם התרנגולות והיה הולך לישון עם התרנגולות, בכל רגע פנוי הוא היה עם ספר ביד, ואני חושב שממנו קיבלתי את אהבת הקריאה והספרים. כשהייתה מלחמת ששת הימים אנחנו היינו בכיתה ז' נדמה לי, ואני זוכר, קודם כל, טול כרם זה לא רחוק, והיינו מקומות שהיינו עולים לכל מיני גבעות ורואים מטול כרם וידענו שזה איום קרוב. חוץ מזה שפועלים שעבדו אצלנו בפועלים ערבים, אבא שלי סיפר לי שהוא אמר, טוב, בקרוב המשק שלכם יהיה שלנו, ואני זוכר את השוחות שחפרנו כאן, בין משפחת חיימוביץ' למשפחת וינטר, חפרנו כאן שוחות כדי שנוכל להסתתר בהם ביחד כשיהיה צורך. ובששת הימים, אני זוכר גם שמענו את הארטילריה באזור טול כרם, זה היה הכי קרוב שהיינו קרובים לידי המלחמה, ואני זוכר שמיד אחרי מלחמת ששת הימים, ממש בימים של אחרי שהמלחמה נגמרה, אז עשינו טיול עם הכיתה לראות את המקומות, הגענו ליריחו והגענו לירושלים המזרחית, לכותל, כשהייתה התרשות גדולה, זה היה ממש ימים ספורים אחרי שמלחמת ששת הימים הסתיימה. אני זוכר כילד בכיתה ו' כנראה, שנה לפני ששת הימים, שאבא שלי לקח אותי לטיול בירושלים, מהטיול כנראה של הפועל המזרחי או משהו כזה, ואני זוכר שהלכנו להר ציון, והיה מקום שבו המדריכים אמרו לנו שצריכים ללכת להתכופף כדי שהליגיונרים הירדנים לא יראו אותנו. זה הזיכרון שיש לי מלפני ששת הימים, מירושלים. וכן, אבא שלי, כן, כמו שאמרתי, היה אדם דתי, ועבורו להגיע לכותל היה משאת נפשו, בהחלט. עם הפחות? עם הפחות, עם הייתה ברוגז עם אלוהים. אני בילדותי ובנערותי קראתי המון ספרים, כמו אבא שלי, ואחד הספרים שהדליק אותי יותר מאחרים היה ספרים של פוצ'ו, של ישראל וייסלר, שאני זוכר את חבורה שכזו, ואת אני פחדן אני, ואת הסיפורים על הקרבות של הפלמ"ח, של חטיבת יפתח, של חטיבת יפתח באזור חירבת מחאז, ומה שאחר כך סמך יזהר כתב את ימי ציקלג, על הקרב הקשה שהיה שם, והסיפורים של פוצ'ו שהיו גם מאוד, אני זוכר את עצמי, בוכה וצוחק בו זמנית מהתיאורים של פוצ'ו את הקרב ואת תוצאותיו, ואני נורא רציתי להיות פלמ"חניק, אבל לפלמ"ח כבר לא הייתה הרשמה, אז היה לי ברור שאני אהיה קרבי. ואחרי שהוריי לא הסכימו לחתום לי לקורס טייס, מצאתי שהדרך האחרת שאני יכול איכשהו להשתחל ולהיות בכל זאת קרבי זה לנחל. ואז התחילו הדיבורים, בהתחלה הייתי מיועד ללכת למסלול פיקוד בני משקים, זה המסלול של קיבוצניקים ומושבניקים שעושים טירונות וקורס מ"כים, ורבים מהם ממשיכים לקצונה. אבל החבר'ה שהכירו אותי מבני עקיבא, חברים מכאן מנתניה, ביקשו ממני להצטרף לגרעין שלהם ולהיות אחוז, מה שנקרא, לצאת לקורס מ"כים דרכם, ולא היה אכפת לי, אז הצטרפתי לגרעין הראל אלומים. דרכו בעצם בסופו של דבר התגייסתי לנחל. מתי? בנובמבר 72. נובמבר 72, התחלנו טירונות, קצת אחרי. זאת אומרת, האוריינטציה שלך הייתה דתייה, כי אלומים זה יישוב דתי. כן, כן, כן.
הייתי בחור דתי, שומר פחות או יותר על מה שצריך. התגייסנו, בהתחלה זה ב-908, מחנה 80, שם עשינו את הטירונות, ומיד אחרי טירונות המשכתי לקורס מ"כים ב-906 בנחל גליל. שם התחלנו קורס מ"כים שהיה אמור להסתיים ב-10 באוקטובר 73. זאת אומרת, ימים ספורים לפני שפרצה המלחמה היינו אימון ברמת הגולן, ואז, ובינתיים ההכנות לטקס סיום קורס מ"כים, הזמנות להורים, הכנות למסיבת סיום ולטקס, וממש היינו באווירה של סוף קורס, אחרי תקופה ארוכה מאוד של אימונים, וביום שישי, ב5 לאוקטובר, העלו את רמת הכוננות. אני קיבלתי כצ'ופר, קיבלתי צ'ופר אחרי שעשיתי ציון טוב בבוחן מסלול, קיבלתי לצאת ערב יום כיפור הביתה, זה היה צ'ופר, אבל החבר'ה בגלל שהעלו את הכוננות נשארו ב-906, ואני הצטרפתי אליהם רק למחרת, ביום כיפור עצמו, בשעות אחרי, בין 4 ערב. ביום כיפור, כבחור דתי, אני בבית כנסת כמו מדי שנה, ובסביבות שעה 2 בצהריים, אנחנו בבית כנסת במוסף, במושב כאן, ופתאום אנחנו רואים אוטובוס שנכנס לכפר. עכשיו, אוטובוס זה לא דבר שרגילים לראות כאן, גם לא בשבת, שזה לא יום כיפור, ביום כיפור בוודאי שלא, ואז כל החבר'ה הצעירים יצאנו לאוטובוס להבין מה הקטע, מה מביא אותה לכאן, ואז הנהג שמסתכל עליי, הוא אומר לי, תגיד, אתה חייל סדיר? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, קח את עצמך ועוף במהירות לבסיס. ולא אמר לי בדיוק מה קרה, ואז במהירות חזרתי הביתה, לארוז כמה דברים. הוריי היו חיוורים למדי, תוך כדי שאני אורז את הדברים ולוקח אותם, ירדתי לצומת כפר הרועה, כבר בסביבות שעה 3, כבר הכביש היה הומה, דבר שלא מקובל, אבל ביום כיפור אני רואה תנועה, כביש כבר ממש הרבה מאוד כלי רכב, ובטרמפים חזרתי מטרמפ לטרמפ, במהירות שלא, אף פעם זה לא היה מהיר כל כך, חזרתי חזרה ל-906, וכשהגעתי ל-906 בשעות בין 40, כמעט ערב כבר, כל החבר'ה כבר היו ארוזים, אחרי כמה מסדרי כוננות, חבר'ה אמרו לי שהדתיים כבר מזמן שבועות לצום, ומתארגנים, כאילו מתארגנים, מנסים לשמוע במכשירי הקשר, התחלנו להעביר תחנות כדי לשמוע, ושמענו מרמת הגולן קריאות של מצוקה, של יחידות שמבקשות עזרה בארטילריה ושתוקפים אותם. לא ממש הבנו מה קורה. אבל לא אמרו לכם? לא, הבנו שאולי יש איזה יום קרב או משהו כזה. לא עלינו בדעתנו שהדבר הזה הולך להתפתח למלחמה כמו שהייתה בפועל. אז ככה, אנחנו ביום כיפור היינו, כמו שאמרתי, בהכנות לסיום קורס מ"כים, וביום כיפור עצמו כבר התחילו מסדרי כוננות, כשהבינו שרמת הכוננות עולה מאוד. את הסגל שלנו לקחו לתדרוך בכל מיני מקומות, והתחילו לדבר על כל מיני משימות. בהתחלה היה מדובר על זה שאולי נהיה כוח משימה בבקעת הירדן, אבל המשימות כנראה השתנו מרגע לרגע, ובשעות הערב, אחרי עוד כמה מסדרי כוננות, העלו אותנו על המסעיות, על הליילנדים, ואיתם נסענו לרמת דוד, וברמת דוד הבנו שזה תעופה צבאי, אמרו לנו שטסים לסיני. שוב, כל הפלוגה התחלקנו לשני מטוסים. אבל מה היה שם היחידה שלכם? אנחנו היינו פלוגת מ"כים של 906. פלוגת מ"כים של 906, בית ספר למ"כים של הנחל, ובמסגרת הזאת... הייתם גדוד? מה אתם הייתם? אנחנו היינו פלוגת מ"כים. מ"פ? המ"פ היה סמי פור, כן, סרן סמי פור, שהוא היה די שתקן, אבל מאוד הערצנו אותו. סמ"פ סגן עוזי לנדו, משלוחות במקור, והיה לנו סגל שמאוד מאוד אהבנו. המ"מ היה דדי לפידות. אחרי שהייה אנחנו עלינו על המטוסים וטסנו לרפידים, לביר גפגפה,
ונחתנו לפנות בוקר, ונחתנו ברפידים דקות אחרי שמגדל הפיקוח של רפידים חטף טיל פרוג מהמצרי, וכשהגענו היו שם אמבולנסים ומכבי אש ובלגן גדול, ובדיעבד אני יודע ששם נדמה לי נהרגה החיילת היחידה במלחמת יום כיפור, חיילת של חיל האוויר שהייתה במגדל הפיקוח, שנפגע. בקיצור, ראינו את כוחות הצלה שמטפלים באירוע הזה, ואנחנו המתנו עד שעלתה השמש, ואז הגיעו 2 אוטובוסים שאמרו לנו לעלות עליהם עם הקיטבקים ועם כל הציוד, נוסעים לכיוון בלוזה. עכשיו, השמות האלה שאני אומר עכשיו, זה שמות שלא הכרנו, כי לא הכרנו את האזור הזה של סיני, לא יצאנו להגיע אליו במסגרת השירות הצבאי. אם הכרנו את סיני, זה היה את אזור הטיולים, את אזור חופי סיני, סנטה קטרינה, אזור שארם א-שייח. לא הכרנו את סיני הצפונית של הצבא, והתחלנו לנסוע לכיוון בלוזה. ותוך כדי נסיעה לבלוזה, פתאום מטוסים יורדים עלינו, ונפתחו הדלתות של האוטובוס, ניתנה הוראה לעוף ולהיעלם משני צידי האוטובוס, ואנשים תוך שניות התחפרו בחול. מה הייתה ההרגשה? הרגשה מבולבלת לגמרי, לא הבנו מה הקטע, מה הולך פה בכלל. אבל ברחנו לשני צידי האוטובוס, והמטוסים חלפו ועברו, וחזרנו לאוטובוס והמשכנו בנסיעה. וממשיכים לנסוע לבלוזה, ופתאום אנחנו רואים טנק שבא מולנו. עכשיו, בתוך הבלבול הזה לא הבנו אם זה טנק שלנו, שלהם, ואז הסמך מ"פ שלנו, עוזי לנדו, עולה על הגג של האוטובוס, מסתכל עם משקפת, ומרגיע, זה שלנו, אפשר להמשיך. וזה באמת היה טנק שנפגע כנראה, שלקחו אותו, פינו אותו לסדנה לתיקון, ואנחנו מתחילים להבין שיש פה בלגן אטומי, ולא ברור מי נגד מי, והמשכנו לבלוזה. בבלוזה הסגל קיבל איזה תדריך קצר, והמשכנו לכיוון רומני, עוד שם שלא הכרנו עד אז, ואנחנו בדרך לאיזה מאוג שבתעלה היה קו ראשון, שזה היה קו המעוזים, מאחוריו היה קו של תעוזים, ומאחורי התעוזים היה מאוגים, שאלה היו מין מוצבים כאלה של מנהלות, שיחידות שירדו לעשות תעסוקה מבצעית בסיני, שם היו עוברים אימונים של מטווח וכדומה, ומתארגנים, ואז מגיעים לתעסוקה במעוז עצמו. אז אמרו לנו שאנחנו בדרכנו למאוג, ששם ייתנו לנו את המשימות הבאות. בדרך למאוג היה המפגש הראשון שלנו עם המלחמה ממש. אני זוכר שהגענו וראינו על הציר, על הדרך, זחלם שחטף כנראה טיל סאגר, והזחלם בער והיה מפורק לגמרי, ואנחנו יושבים באוטובוס ומחכים שיפנו את הדרך, ופתאום אני ככה סוקר את השטח, ופתאום אני רואה על החול, אני רואה יד שאוחזת רובה, רק יד. זה מחזה מזעזע, ומבחינתנו זה היה בעצם המפגש הראשון עם המלחמה ממש. באיזשהו שלב הדרך התפנתה והמשכנו אל המאוג. רגע, אתה הגבת ככה או ככה, אנשים על יד שראו את אותו דבר, איך הם הגיבו? די התכנסנו בתוך עצמנו, די שתיקה, כי פתאום אתה קולט הכרה. פתאום אתה מבין התחילו להסביר לנו שבשטח מסתובבים אנשי קומנדו מצרים עם טילי סאגר והם פוגעים ברכבים שלנו, וזאת תהיה כנראה המשימה שלנו בימים הקרובים. ואכן, כשהגענו למאוג, אז שוב התארגנו, שמנו את הקיטבקים ומתחילים את הדריכים, והתדריך היה שאנחנו מתחילים מרדפים אחרי קומנדו מצרי שהמצרים כבר הנחיתו כאן בכל השטח, וזה מה שעשינו ביומיים הקרובים. ביומיים הקרובים יצאנו למרדפים אחרי קומנדו מצרי, חוליות. רכוב ורגלי. זאת אומרת, איפה שאתה חושד שאולי הם נמצאים בשטח, בדיונות, היו זחלמים שאיתם נסענו על הצירים, אבל באיזשהו שלב ירדנו מהצירים והתחלנו לסרוק את השטח. ולא היינו לבד, היו שם עוד יחידות שגם הם חיפשו את הקומנדו המצרי
שהסתובב חוליות עם המזוודות של הטילי סאגר, ועשו לנו שמות. הם פגעו בטנקים, בזחלמים, בנגמשים, גם הרבה מאוד נפגעים, הרוגים ופצועים כתוצאה מאותו ירי של טילים של המצרים על הרקם. רכב קרבי משוריין או ממונע, שעליהם הכוחות שלנו נסעו. ואתה נושא את הזיכרונות האלו ואת המראות מאז? זה החלק הקל יחסית, כי בהמשך, ביום השלישי למלחמה, המלחמה פרצה בשישי, בשמיני או בתשיעי באוקטובר, בשמיני בעצם, היה לנו אירוע כזה. בשעות אחרי הצהריים אספו 14 חבר'ה, ואמרו שיש מוצב בשם כתובה, מעוז בשם כתובה, שלא יודעים אם כוחותינו עדיין נלחמים עליו, או שהמצרים כבר עלו עליו, ואנחנו כוח משימה, להגיע לכתובה, לצפות, ואולי... בקיצור, בחרו 14 חבר'ה, נסענו לבלוזה, למפקדת האוגדה, ושם קיבלנו תדריך, והתדריך הוא, כן, המ"פ על איזה דיונה על חול, מצייר לנו איך נראה מעוז מצרי, מעוז שלנו, ומסרטט את התעלות קשר ואת העמדות הדו-רובעיות שיש שם, ונותן לנו תדריך וחילקו אותנו לשני כוחות, אמרו שכוח אחד ייכנס לתעלה הצפונית וחלק לתעלה הדרומית, וקיבלנו תדריך מוזר מאוד, שונה מכל מה שהיינו רגילים אליו, כי עד אותו שלב, לפני שהיינו עושים תרגיל רטוב, אז קודם היה מודל, אחר כך היה תרגיל מאומד, אחר כך היה כמה תרגילים יבשים, כן? ואם אתה עושה את התרגילים היבשים כמו שצריך, אז אתה עושה תרגיל רטוב בירי באש חיה. לא תרגיל, מלחמה, דבר, חיים אמיתיים. ונותנים לנו תדריך כזה מוזר, ואמרו לנו, טוב, בעוד חצי שעה מסדר כוננות ויוצאים לדרך. ובזמן הזה, כשאנחנו מתארגנים, פתאום הגיע לשם הרב הצבאי הראשי לשעבר, הרב גורן, שהוא כבר לא היה רב צבאי, אבל הוא בא וחילק שם ספרי תהילים לכולם. היה מצחיק, איזו התנפלות הייתה על הספרי תהילים האלה. והסתובב שם איזה כתב של עיתון במחנה, שהתחיל לראיין חבר'ה ושאל אותם מה הם מרגישים לפני הפעולה הזאת. גם כן היה די משונה לשמוע אנשים מדברים, כל אחד נהיה פתאום טרומפלדור קטן, של טוב למות בעד ארצנו. עוד מסדר ועוד מסדר ויוצאים לדרך. ככה ממש בסוף היום יצאנו לכיוון כתובה, ואחרי נסיעה של כמה קילומטרים, פתאום אנחנו שומעים בקשר, עצרו לחזור חזרה לבלוזה. ולא הבנו למה מבלבלים את המוח, יאללה, בואו נגמור עם זה. והזחלמים מסתובבים, חוזרים חזרה לבלוזה, כבר חושך גמור, והסגל שלנו נכנס לחפ"ק כדי לקבל הסבר. אנחנו נשארנו על הזחלמים, ואני זוכר, למרות שהיה חשוך, אפשר היה לראות שהמ"פ חזר חיוור מאוד, והסתבר שבזמן שאנחנו היינו בדרך לכתובה, התקבלו ידיעות כנראה ב-8200, שעל כתובה כבר יושבת חטיבה מצרית, ואנחנו היינו 14 חבר'ה, כן? היה... שוב, רק עוד דבר שמבהיר את רמת הבלבול והבלגן שהיה שם באותם ימים בתחילת המלחמה. ביום שלמחרת, שוב, הודיעו לנו שאנחנו כוח משימה שיוצא למעוז שנקרא בודפסט, ומתארגן מתארגן כוח גדול מאוד ששקד היו בחוד, היו עוד כוח עיר, אני לא זוכר מי, נדמה לי מילואימניקים, ואנחנו במאסף, ומתחילים בסדר תנועה, מתקדמים מרומני לכיוון מערב, לכיוון בודפסט, על ציר הפלסטיק. ציר הפלסטיק, ככה קראו לדרכים האלה שהיו שם באזור המלאכות של צפון סיני, קראו לזה הביצות, אבל זה היה מלאכות, זה היה מקומות שבהם מים, השטח היה די מוצף בכל גאות של הים, ואנחנו על ציר הנף מתארגנים בסדר תנועה ומתחילים להתקדם לכיוון מערב. ומתקדמים ומתקדמים,
ובאיזשהו שלב אנחנו שומעים ירי, ירי מטורף, ומסתבר שכוח של סיירת שקד עלה על מערב, כן, של אש צולבת משני צידי הדרך, ואש נוראית, ואנחנו רק שמענו את הירי, לא ראינו את זה מקרוב, אבל בשלב קיבלנו פקודה לסגת, רוורס, ואני זוכר את תחושת הבושה הגדולה, על זה לא הבנו איך זה יכול להיות שצה"ל הגדול והמפואר, זה שמנצח וכובש את הגולן ואת סיני ואת הגדה ב6 ימים, איך יכול להיות שצה"ל נסוג כמו שאנחנו נסוגים באותה סיטואציה. זה היה די משפיל, אבל חזרנו והבנו שסיירת שקד עלו על מערב קשה מאוד, נהרגו להם הרבה מאוד חבר'ה ואי אפשר לחלץ את הפצועים, בגלל שלא ידעו מה מקורות הירי. וחזרנו חזרה למאוג, ערב חג סוכות, ואני זוכר שחילקו לנו גלויות לכתוב מכתבים הביתה. עד ערב סוכות מישהו מהפלוגה שלך נפגע? לא, עד אז חילקו אותנו לשני כוחות. חלק מהחבר'ה שמרו באזור בלוזה, בכל מיני אתרים שסביב בלוזה, החבר'ה שהיו במאוג זה הכוח שהתחלנו במרדפים אחרי קומנדו מצרי, ובהמשך כנראה יעדו לנו להחליף את הכוח של מוטי אשכנזי במעוז בודפסט, וזה קרה ב10 באוקטובר, ביום שלמחרת, הניסיון הראשון. ביום שלמחרת עוד פעם התארגן כוח משימה בסדר תנועה לכיוון מערב, לכיוון בודפסט. הפעם בחוד היו מילואימניקים של הצנחנים שהחליפו את שקד, חטיבה 55 לדעתי, ואנחנו היינו באותו כוח, ובשלב מסוים, דרך אגב, הגענו למקום שבו היה מערב יום קודם, וראינו את השוחות ריקות. הכוח המצרי, כוח הקומנדו המצרי שעשה את המערב יום קודם, פשוט התקפל ועזב. בדיעבד אני יודע שלא על תשדורת שמפקד הכוח הודיע לעורף שנגמרו לו המים, אמרו לו תסתדר, אז הוא פשוט תתקפל, והשאיר את המקום הזה בלי כוח מערב. היו לנו רומטים. מה, FN'ים? FN. איך ה-FN החזיק מעמד בחול? לא החזיק, היו הרבה מאוד מעצורים באמת. אבל היו, בשלב הראשון היו FN'ים ועוזים ומקלעונים, וקצת מעט מאוד מגים. לקחתם קלאצ'ים שלל? כמובן, זה בשלב יותר מאוחר. בשלב יותר מאוחר גם לקחנו את הקלאצ'ניקובים של חיילי קומנדו מצרי, אבל זה היה רק אחרי הקרב. באותו יום, ב10 לאוקטובר, נכנסנו לבודפסט תוך כדי הפגזה. כל פעם עוד נגמש דוהר פנימה, וכשהגענו לבודפסט פגשנו את החבר'ה של מוטי אשכנזי, את המילואימניקים, כולם היו הלומי קרב. היו אנשים שהיו בתוך הבונקרים. אתם הייתם המלאך על הסוס הלבן שחילץ את בודפסט. ממש. הם ראו בנו כוח מושיע, אחרי שהם היו כבר כמה ימים תחת התקפות והפגזות. הפגזות היו מיום כיפור לאורך כל הזמן, ובאמת כשהגענו כבר, המוצב היה כבר די הרוס מהפגזות המצרים. סביב המוצב היו מכתשים, כל נפילה של פגע יצרה מכתש. בחלק מהמכתשים ראינו מים של מי תהום הגבוהים של המלאכות. וגם מוטי אשכנזי, שהיה מפקד המעוז, היה מ"פ המעוז של החטיבה הירושלמית, וגם החיילים שלו, כולם היו, מוטי אשכנזי מיהר לעזוב את המקום. הבנתי שהוא אפילו לא עשה חפיפה כמו שצריך לסגל שלנו לפני שהם עזבו, הוא פשוט רצה לעוף משם. והחיילים שלו שראו בנו מושיע, כולם היו שם אותם, כן, באמת המלחמה תפסה עם המכנסיים למטה. הם היו מילואימניקים של החטיבה הירושלמית שבאו לעשות תעסוקה מבצעית בתעלה. אף אחד לא העלה בדעתו שהם הולכים להיקלע למלחמה. מסתבר שביום כיפור עצמו, בשעה 2 בצהריים,
הם ישבו עם כפכפים ומכנסיים קצרות בחצר המוצב, השתזפו מי שלא הלך לתפילה, ופתאום בשתיים הפגזת תופת שהם לא ידעו מאיפה זה בא, ובאיזשהו שלב גם שני תותחי חוף, שני נברונים, ככה קראו לזה, כן, על רקע תותחי נברון של אליסטר מקלין, במעוז בודפסט היו שני תותחי חוף, שגם הם נפגעו פגיעות ישירות ויצאו מכלל פעולה, והחיילים של מוטי אשכנזי היו בהלם מוחלט, ואנחנו החלפנו אותם כשהם יערו לעזוב את המקום. במעוז בודפסט, וקיבלנו תדריך על השמירות שנמצאות במקום. ראינו בצד מערב את המוצבים המצריים שהיו לא רחוקים מאוד מאיתנו, יכולנו לראות אותם בעין, חילקו אותנו בין העמדות לשמירה היקפית על מעוז בודפסט, חילקו לנו משרוקיות. המשרוקית זה משרוקית שנועדה, אם אתה שומע יציאה של פגז, אתה שורק, והיה לנו בערך 25-30 שניות עד שהפגז נפל אצלנו, ובזמן הזה אתה או בורח לתוך הבונקר או לשפניות, כדי לא לסכן את עצמך מרסיסים של פגז. ובאמת, בלילה התחלנו שמירות ברמת דריכות מטורפת. היינו ממש במעוז שישב ממש על קו הים, על קו החוף, ככה כינו אותו, מוצב החוף. ולפעמים בלילה גם קצף הגלים שגרם לאנשים, הדמיון מתחיל לעבוד שעות נוספות, אנשים חשבו שקצב הגלים זה דמויות שהם רואים, והיו מרוקנים ארגזי פעולה של מאג ככה בלי בכלל שום היסוס. במעט זמן שיצאנו לישון, כן, תוך כדי הכוננות המטורפת, שמענו כל פעם צרורות ארוכים של מאג, כשלפעמים הירי הזה היה ירי על מה שנדמה לך שהוא אויב ולא אויב באמת. והכל תוך כדי הפגזות, שלומדים שגרה של חיים מטורפים כאלה במעוז. זה נמשך עד ה-14 לאוקטובר. כעבור 4 ימים שהיינו שם במעוז, בשעות הערב התחילה הפגזה מטורפת, והבנו שהפגזה כזאת זה דבר שבדרך כלל מבשר התקפה. וגם נודע לנו שאנחנו עכשיו נמצאים נצורים כשיש כוח מצרי ממערב לכיוון פורט פואד ופורט סעיד, שני ערי פתח התעלה, וגם מצד מזרח, כי רכב שנסע להביא אספקה מרומני נתקל בירי מצד מזרח, ואז הבנו שהמצרים שוב השכיבו מערב איפשהו בצד המזרחי של המוצב, ואנחנו נצורים גם מכאן וגם מכאן. ובערב התחילה הפגזה מטורפת. בשיא הפגזה זה היה אולי איזה 40 או 50 פגז בדקה, מטורף, באמת, אחרי כזה דבר כבר שום דבר לא מזיז לך. התלבטנו בעמדות, אם זה נכון להישאר בעמדות כשאתה חשוף להפגזות האלה. ובאמת הסגל באיזשהו שלב אמר שלחלק מהאנשים מותר להיכנס לבונקרים, וצריך להישאר תורן לראות מה קורה בחוץ, כי היה ברור שעלולה לבוא התקפה. ובאמת באחד השלבים, פגז שנפל בעמדה שאני הייתי בה, פגז פגע והרסיס שלו פגע באבי פישר, שנפצע בברך. הרסיס הזה כנראה העיף לו את הפיקה של הברך, ואבי קרס בתוך העמדה, ושמענו פתאום בקשר קריאה, בואו תחלצו אותי. זה היה מאוד, זה לא היה פשוט לשמוע את זה, כי שמענו את הבום של הנפילה, ושמענו את אבי קורא לעזרה, ומסתבר שהתעלה, הפגז פגע בתוך התעלה, כל הדפנות קרסו פנימה, וכדי לחלץ את אבי, אי אפשר היה לגרור אותו בתוך התעלה, היה צריך לצאת החוצה, לחשף בקו רקיע, ולחזור לתוך התעלה כדי להכניס את אבי הפצוע לבונקר של התאגד, מין תאגד כזה, שבו הוא שכב וסבל כאבי תופת
כי לא היה רופא שיכול היה לתת לו מורפיום או משהו כזה, רק חבישה די שטחית, שאיתה הוא היה צריך לחכות עד למחרת לחילוץ. ובאמת כל הלילה הבנו שאנחנו צפויים לאיזושהי התקפה, מה שקרה באמת לפנות בוקר. לפנות בוקר, אחד מהחבר'ה שהיה בעמדה מול עמדת השער, פתאום שמע צעקה, יאללה יא ג'מאעה. יאללה יא ג'מאעה. שאחד מהחיילים, חיילי הקומנדו המצרי צרח, ובעקבותיו באמת פתאום אנחנו רואים צלליות של דמויות שדוהרות ורצות אלינו לעברנו מכיוון מזרח תוך כדי ירי. והתחלנו עם המאגים לראות, לא כל כך ידענו לאן אנחנו מכוונים, זאת אומרת היה קשה מאוד, זה היה גם עם הפנים לכיוון מזרח, וגם כי לא ראינו בבירור מי האנשים שרצים לעברנו. באיזשהו שלב הייתה מחשבה להעביר חבר'ה מהעמדות המערביות שפונות לכיוון מערב, לעמדות המזרחיות ששם התחילה ירי. וכמו שככה חלק מהאנשים חושבים על האפשרות הזאת, פתאום בצד המערבי צועקים, מתקיפים אותנו ממערב גם. והתחילה מתקפה משולבת גם ממערב וגם ממזרח של קומנדו מצרי. בצד המערבי לאט לאט עולה האור, כן, מתחיל הבוקר. בצד המערבי ראינו את המשוריינים שלהם, BMP, שהגיעו מצד מערב. זה מין נגמש או כלי משוריין אמפיבי כזה שמסוגל גם לנסוע במים וגם ביבשה. ובשלב הטנקים שהיו במוצב, בפיקודו של שאול מוזס, הוא היה מ"פ הטנקים, טנק עלה לעמדת ירי לכיוון מערב ופגע ב-BMP. ה-BMP לא עלה באש, אבל ראינו שהוא נעצר, וחיילים מצרים יורדים ממנו ומתחילים לרוץ לעברנו. אחד מהחבר'ה גם ירה בזוקה על אחד מהרכבים האלה. הוא כנראה פגע בו, אבל הוא שכח להרכיב מרעום, אז לא קרה שום דבר, לא קרה יותר מדי. ואנחנו מתחילים למצוא את עצמנו בהתקפה בתנועת מלקחיים, כמו שאמרתי, שכוח מצרי גם ממערב וגם ממזרח מתקיפים אותנו, גדוד קומנדו מצרי מכל צד. ובאיזשהו שלב, ככל שלאט לאט האור עולה, וגם החיילים המצריים הולכים ומתקרבים, היה שלב שכבר יכולנו לראות צלליות בצורה יותר ברורה, והתחלנו לכוון עם המאגים בצורה יותר מדויקת, והחיילים המצריים, שהם היו בעמדה נחותה ביחס אלינו, כי אנחנו היינו בעמדה, במוצב, במקום יחסית גבוה, הם היו בשטח פתוח, למרגלותינו, למרגלות המוצב. היתרון שלהם היה שכמו שאמרתי, כל פגז מההפגזות שהיו לפני ההתקפה הזו, כל פגז במקום שבו הוא נפל הוא יצר מכתש, והמכתשים אלה היו בעצם היו המחסות שלתוכם חיילי הקומנדו המצרי היו עושים פזצתות ונופלים, כן, קופצים לתוך השוחות האלה, לתוך המכתשים הקטנים האלה, ובתור חירניקים אחרי תקופה ארוכה של אימונים, הבנו שכל בור כזה שחייל מצרי נכנס לתוכו, הוא עוד רגע מזדקף וממשיך לפצצתה הבאה. ובאמת ככה המשיך הירי ותפרנו אותם ימינה ושמאלה, ולאט לאט המצרים מתקרבים עוד ועוד ועוד, אבל הולכים ומדלדלים. כי פגענו בהם. הדבר הנורא שהיה, שזה, אני חושב שחלק מהחבר'ה שנכנסו להלם קרב אולי נכנסו מזה, זה שמסתבר, ראינו חיילים מצרים שכבר פגענו בהם, ראינו אותם לפעמים אפילו שטופים בדם, והם ממשיכים לרוץ ולירות. ושומעים את הקולות של הקליעים, שעפים לך לא רחוק מהראש, ואתה רואה את החיילים האלה שהרית בהם, פגעת בהם. זומבים. וממש זומבים, ממש זו הייתה התחושה, שאתה נלחם ברוחות רפאים, וזה היה באמת דבר שלא הצלחנו להבין. לימים התברר בדיעבד הסתבר שהם כולם היו מסוממים עם כדורי מרץ, שבכל מנת קרב אישית, שהיה לחיילי הקומנדו באפודים המאוד משוכללים שלהם,
בכל מנת קרב היו 2 כדורי ספיד, ומסתבר שכל ההתקפה הייתה כשהם כולם באטרף, כולם באקסטזה, כולם תחת ההשפעה של הכדורי מרץ האלה, וזה היה באמת דבר נורא, שדרך אגב יש לו מקורות בתרבות של החששים, כן, כל מיני זרמים שהיו מסממים את עצמם לפני קרבות, ופגשנו את זה גם ב7 באוקטובר, מסתבר. הקרב נמשך, החיילים המצריים הולכים ומתקרבים, זה שהתקרב הכי קרוב למוצב זה חייל מצרי, חייל קומנדו, שבזמן שעיקר הירי היה מזרחה ומערבה, החלק הדרומי של המוצב קצת ניטש, כי החבר'ה שהיו בעמדות הדרומיות גם הם רצו לקחת חלק בחגיגה, אז הם עברו לעמדות אחרות, והחלק הדרומי היה כנראה לא מאויש, וזה חייל מצרי, לא שהוא ידע את זה, אבל הוא הגיע למרגלות המוצב, וכל הקונצרטינות, כל הטלטליות, שהיו כבר חלודות למדי, חלקם היו מפורקות, וחייל מצרי שטיפס וטיפס וטיפס את כל המדרון של העלייה למוצב, הגיע כבר כמעט פנימה לתוך המוצב, ואחד החיילים שרץ להביא קנה רזרבי מהבונקר, פתאום רואה דמות שצצה מולו, ולמרבה המזל הוא היה זה שהקדים וירה בו, כן, הבחור שלנו ירה בחייל קומנדו המצרי, שעוד רגע כמעט נכנס לתעלה הפנימית של המוצב. אם זה היה קורה, אני לא רוצה לחשוב מה יכול לעשות, כשכולנו עם הפנים החוצה, כשכל תשומת הלב היא על מה שקורה מחוץ למוצב ולא בתוכו. בכל מקרה, הירי הולך ופחות ופחות ירי, פחות ופחות מצרים חיים שעדיין רצים לעברנו. פה ושם אנחנו שומעים קולות מצוקה של חיילים מצריים שכנראה פצענו אותם והם למרגלות המוצב, ולאט לאט השקט הולך ומסתרר. בשלב הזה כבר בבוקר, ממש בשעות הבוקר, פתאום הבחנו בקבוצה די גדולה של קומנדו מצרי שברחו לכיוון הביצות, לכיוון המלאכה דרומה, והם היו כבר די רחוקים, כבר היו מעבר לטווח של נקל, ואז ביקשנו מהטנקיסטים שהיו במעוז שיטפלו בזה, ובאמת הם עלו לעמדת ירי, ירו פגז, כנראה קוראים לזה מצרר או משהו כזה, או מאיך, סליחה, מאיך, וראינו אותם עפים באוויר ונופלים חתיכות. זה בעצם היה הפגז האחרון בקרב על בודפסט, שבסופו של הקרב הזה, סביב המוצב היו מאות חיילים מצרים מתים, הרוגים, ועלינו היו רק 2 פצועים. היה את אבי פישר שנפצע ברגל, והיה עוד בחור ששכפץ כזה שחטף הפגזה, הגדר, התיל, האריזה, כן, הגדרות שאוחזים בו נפרמו ואבנים קברו אותו. זה בעצם היו 2 הפצועים היחידים שהיו לנו בתוך המוצב. אבל העובדה שבאמת יצאתם בסדר, האם זה גם בין היתר בגלל שעבדתם לפי הספר, או שלא היה זמן לעבוד לפי הספר? אני אגיד לך, היו כמה דברים שהיו לטובתנו בכל הסיפור הזה. אחד, שלפני שהגענו לבודפסט, לקחנו בבלוזה, גנבנו, לא יודע איך להגיד את זה, לקחנו באחד הבונקרים מספיק תחמושת וקנים רזרבים של מג, שלמזלנו לא היה חסר לנו תחמושת. מה שכן קרה בהרבה מאוד מעוזים אחרים, שהיו פשוט יותר חיילים מצרים ממה שהתחמושת במוצב, והמצרים שבאו גלים, פשוט הכריעו את המעוזים שנפלו בזה אחר זה בקו בר לב. לנו היה מספיק תחמושת, זה דבר אחד. דבר שני, היה לנו יתרון טופוגרפי. אנחנו במקום יחסית גבוה ביחס למצרים שעלו עלינו, וזה גם כן היה לטובתנו. יכולנו לראות אותם טוב יותר, למרות שהיה עדיין אפלולית של בוקר, וזה גם היה יתרון גדול. והדבר השלישי, שהיינו חבורה של אנשים שהכירו מצוין אחד את השני, היינו נחלאים עם רוח נחלאית שאוהבים אחד את השני ומפרגנים אחד לשני,
והגיבוש יוצא דופן בתוך הפלוגה, והיינו חיילי חי"ר טובים, זאת אומרת, היינו אחרי תקופה ארוכה של טירונות וקורס מ"כים ברצף, מתאמנים כל התקופה הזאת, ובאמת זה הדבר שאני זוכר במהלך ההתקפה, כשאתה יורה עם המג, ואתה יורה ויורה ויורה, ואתה שומע את הקליעים ששורקים לך משני צידי הראש, ובשלב הזה אין רגשות ואין מחשבות, אתה עובד על אוטומט, וכמו שאימנו אותך, ככה אתה פועל, ויורה ממש כמו היום במשחקי מחשב, שאתה, ככה זה היה בזמן הקרב. פשוט קיווית שאתה תהיה זה שתפגע בו ראשון, ותכריע אותו ולא תיפגע. מי פגשתם את האנשים ששחררתם שם בבודפשט? מישהו? כן, האמת היא שכעבור הרבה שנים, לפני משהו כמו כבר 5 שנים, התחלנו לספר את הסיפור, ושם פגשנו באיזה ערב של שחזור מה שקרה בבודפשט את מוטי אשכנזי, שעד היום, למרות שהוא היה שם בסך הכל עד היום ה5 למלחמה, הוא נתפס בתור מי שהציל את בודפשט, זה לא נכון. הוא אומנם שרד, אבל לא הוא זה שמנע את הנפילה של בודפשט. מי שעשה את זה זה פלוגת הנחל, כן, פלוגת המ"כים של הנחל, שנלחמנו שם והתמודדנו מול 2 גדודי קומנדו מצרי. אבל איכשהו מוטי אשכנזי, שהוביל את המחאה כנגד הממשלה אחרי המלחמה, הוא התפרסם בתור מי שפיקד על מעוז בודפשט, זה היה נכון, אבל לא הוא זה שמנע את המעוז מנפילה. כשהקרב הסתיים, השתרר שקט. האמת היא שזה לא היה שקט, זה היה צלצולים באוזניים שנמשכו עוד חודשים אחרי הירי המטורף שהיה שם בזמן הקרב. למזלנו באמת לא היו חסרים לנו קנים של מאגים, קנים רזרבים, כי ירינו כמו משוגעים, אף אחד לא זכר שאחרי 1,600 כדור צריך להחליף קנה, ובאמת קנים נפתחו בזה אחר זה, אבל למזלנו לא היו חסרים לנו קנים, אז כל פעם החלפנו קנה והמשכנו את הקרב ואת הירי, וכמו שאמרתי באיזשהו שלב השתרר שקט, ובעצם הקרב הסתיים. זה היה ב-15 לאוקטובר 73. למחרת, ב-16, הגיע מח"ט, שעם מסוק, זה מח"ט. אני לא זוכר את השם, נדמה לי ששון, אבל לא בטוח, נדמה לי ששון. מח"ט שריון. מח"ט של, כן, של החטיבה שם באזור בלוזה. מאוד כעסנו עליו על זה שהוא לא היה מוכן לפנות את הפצוע, את אבי פישר איתו במסוק. והגיעה החוליה של רבנות צבאית, שהסבירה לנו איך צריכים לקבור את החיילים המצרים. וקברנו אותם בקברי אחים, והורדנו מהם כל מה שאפשר היה לפני שקברנו אותם, אפודים, רובים, תחמושת, כל מה שאפשר היה. ואני זוכר, וזה היה עבורי, לפחות אחד הקטעים הקשים, כשהסתכלנו בפנקס שבוי של החיילים המצרים ששכבו שם, ואתה רואה בפנקס שבוי תמונת פספורט, כן? בשונה מהפנקס שבוי שלנו, להם היה, כמו בתעודת חוגר, הייתה תמונה. ואתה מסתכל על התמונה, ואתה רואה בחור צעיר, מסורק, כמו שמשחקים, כמו שמתארגנים לתמונת פספורט. אתה רואה, ואתה מסתכל על הגופה שלו, שמגואלת בדם ובחול, ופתאום אתה קולט מה בעצם קרה כאן, ואתה מבין שאלה שלחמת מולם הם בני אדם, וזה היה קטע לא פשוט. שמנו שלט, כאן תמונים חללי אויב, וזה היה קטע לא פשוט. לקחתי מאחד החיילים המצרים דיסקית, ואת הדיסקית הזאת הייתה איזה פנטזיה שאולי יום אחד לקחתי אותה כמזכרת, אבל אחר כך היה לי איזה מין פנטזיה אחרי שהיה הסכם השלום עם מצרים, שאולי יום אחד אני אמצא את המשפחה של אותו חייל,
ובאמת בטיולים שהדרכתי במצרים, אחרי הסכם השלום, תמיד לקחתי את הדיסקית הזו איתי, והייתה לי איזו מחשבה להיכנס לתחנת משטרה ולמסור אותה ולנסות לאתר את החייל. אבל לא היה לי אומץ, וכשהיה 40 שנה למלחמה, פניתי לחברה שלי, לאתי אברמוב, שהיא עיתונאית בידיעות אחרונות, וסיפרתי לה את הסיפור הזה, והיא לקחה את הדיסקית והלכה איתה לשגרירות המצרית, בניסיון באמת לאתר את החייל הזה, אבל מסתבר שהשם שלו היה שם גנרי, בתקופה שבה עוד לא היה מחשוב, ובקיצור כנראה לא מצאו את מי שהדיסקית הייתה שייכת לו, אבל הייתה לי מחשבה כזאת, שאולי יום אחד אני אמצא את המשפחה והם יקבלו משהו מבין המשפחה שכבר לא קיים. אחרי שנגמרה המלחמה, ולמחרת, כמו שאמרתי, קברנו את החיילים המצרים המתים, התחלנו לשמור על המקום, בבודפשט, ובעצם נשארנו שם עד אחרי הסכם הפסקת האש. אבל בימים של אחרי הקרב, פתאום נודע לנו שבעיתונים בארץ מספרים על המוצב היחיד שלא נפל, על מעוז בודפשט, מוצב החוף. ופתאום אחרי תקופה ארוכה מאוד של אימונים וקרב לא פשוט ומתח אדיר, כל המתח הזה התפרק, והסגל שעד אז היה אלוהים בשבילנו, ופתאום אפשר היה לקרוא להם בשמות הפרטיים, כן, הייתה תחושה, כן, בעצם הקורס כבר הסתיים, כבר לא היינו חניכים בקורס מעקים, אלא כבר בוגרים של הקורס, ופתאום המפקדים שיכולו, דדי, כן, יכולת לבוא להגיד לו דדי, למ"מ שהיה אלוהים עד אז הייתה תחושה של הרגשנו טוב עם עצמנו, ואחד מהחבר'ה גם הכין כרזה, תראו, יש לי כמה תמונות, קודם כל תמונה אחת שמראה איך נראה מעוז בודפשט אחרי ההפגזות הנוראיות, שהוא היה כבר באמת מפורק, הרבה מאוד מהבונקרים נפגעו, הבונקר היחיד שהיה פחות או יותר שלם זה הבונקר שבו אכלנו, זה הבונקר חדר אוכל, ובתקופה שאחרי הקרב פתאום הגיע קומנדקר שממנו ירדה ממנו יפה ירקוני, כן, שהיה מוכרת כזמרת המלחמות, וכאן על אחד משני הטנקים שהיו איתנו במעוז של השריונאים ששברו עלינו, כאן התארגנה הופעה של יפה ירקוני, כשכולנו מסביב נהנים מרגע של הוואי ובידור. והשלט שהכנו נחל בודפשט, כן, כדחלאים ישר ארגנו כרזה כזאת של נחל בודפשט, וכאן באוטובוס הביא לנו, אני לא זוכר אם הוא הביא תגבורת של אנשים או תחמושת, אבל תלינו עליו את התמונה, את הכרזה הזו. תמונה שהוכנה לקראת סיום הקורס, תמונת הסיום של הקורס, שבעצם את הטקס לא עשינו באותו שלב, וכשהגענו חזרה אחרי המלחמה ל-906, אז התכנסנו באודיטוריום, ואמרו לנו, תיגשו לשקם, תקנו דרגות, קחו צווי סיפוח ועופו לנו מהעיניים, ולמעשה לא היה טקס. רגע, אז חזרתם ל-906? חזרנו אחרי הסכם הפסקת האש, חזרנו חזרה ל-906, אני זוכר שהייתה לנו עצירה בווימפי בדרך, הייתי בהתחלה ממקף במחנה 80, ואחר כך הייתי סמל מחלקה. וכשחלק מהחבר'ה יצאו לקורס קצינים, ואני גם כן קיבלתי זימון לצאת לקורס, בהתחלה לא רציתי, היה לי טוב, הייתי סמל מחלקה, כבר די ותיק, ואז הגיעה השמועה שלוקחים נחלאים כהסבה לשריון. ואני פחדתי מהטנקים פחד מוות. ראיתי את הטנקים שחטפו טילים של סאגר, שאתה רואה חור כניסה בגודל כזה, ובפנים הכל חרוך,
ואני החלטתי שלתוך הדבר הזה אני לא נכנס, ואז כשקיבלתי זימון שלישי לקורס קצינים, כי על השניים הראשונים אני הייתי בסירוב, בשלב הזה כשהיה איום של הסבה לשריון, אני רצתי לקורס קצינים, רק כדי לא להגיע לטנקים, וזהו, אני יצאתי לקורס קצינים בשלב יחסית מאוחר, כבר קרוב לשחרור, ואחר כך חזרתי להיות מ"מ, ואחר כך הייתי גם סמ"פ במחנה 80. שם עשיתי את רוב השירות שלי. השתחררתי באוגוסט 76. בשלב הזה כבר גרתי ברמת גן, שכרתי דירה ברמת גן, ויום למחרת שהשתחררתי התחלתי לעבוד בספארי ברמת גן, כמטפל בחיות, תקופה לא ארוכה. אחר כך התחלתי לעבוד במשרד החינוך. בתור מה? בתור מורה לשלח. התחלתי ללמוד לימוד ארץ ישראל בבית ברל, והייתי מורה לשלח במקביל בבית ספר ברנר בפתח תקווה, שעם חלק מהתלמידים משם, קבוצת תלמידים, שאני בקשר איתם כבר מאז ועד היום. האמת היא שבנסיבות טרגיות, כי אחד מהתלמידים שלי נהרג בתאונה, ממש ערב פסח, הוא ועוד חבר היו בדרך נחל יגור, והם נהרגו בצומת בנימינה, מתאונה של 2 משאיות, ומאז כבר 48 שנים אני מדריך את הטיול לזכרו כל שנה בשבת שלפני ליל הסדר. אחרי המלחמה, ממש אחרי המלחמה, כשקיבלתי את הצו סיפוח למחנה 80, אני זוכר שהייתי במצב לא קל, מבחינה נפשית, ולי למזלי בתור מושבניק הייתה אפשרות לבקש חופשה חקלאית, וסיפרתי איזה סיפור, קיבלתי אישור לחופשה חקלאית כמעט של חודש, ואת החודש הזה ירדתי לנואיבה. נואיבה הייתה הודו של אותם ימים, שם ירדנו לדיונות, שם סידרתי את הראש ויכולתי לחזור לפקד קודם כמ"כ, סמל ומ"מ בשירות הצבאי שלי. אחרי השירות הצבאי, כמו שסיפרתי, התחלתי לעבוד קודם בספארי ברמת גן, אחר כך הייתי מורה לשלח, ומשלב מסוים באותם שנים גם זכיתי להיות אחד ממקימי חוגי סיור בחברה להגנת הטבע, יחד עם יאיר פרג'ון, שנלחם בתל סאקי, ואחר כך היה ראש המועצה, היה מנהל בית ספר שדה שקמים, וראש המועצה חוף אשקלון. אחד מהחניכים שלי בחוג סיור היה יאיר גולן, שעשה דרך ארוכה מאז. ואחר כך הלכתי, אחרי שהייתי בחוגי סיור ועבדתי בחברה להגנת הטבע, אחרי שסיימתי את לימודיי בבית ברל, הלכתי להיות מדריך, רכז הדרכה, ואחר כך מנהל בית ספר שדה חרמון. שם הייתי משנת 79-80 עד 88. ב-88 חזרתי לצבא קבע, וחזרתי להיות ראש מדור ידיעת הארץ בצה"ל, בעקבות פנייה של נחמיה דגן, שהיה קצין חינוך ראשי. עירית זהרוני, אז הייתה בעיתון במחנה, ובאמת היא עשתה את המוסף שנקרא דרך ארץ, בעמוד המרכזי של במחנה, והסתובבנו בלא מעט מקומות. אחד הדפים שהיא הכינה, שאני לקחתי אותם אליו, זה על הכפר רג'ר, שיושב על המקורות של החצבני, וביחד ירדנו למעיינות של הווזני, והתמונה שהופיעה בעיתון במחנה זה מעיין שנמצא מעבר לגבול, בכפר, בנבא אל-ווזני, שנמצא בצד השני של החצבני, בצד הלבנוני. הייתי ראש מדור ידיעת הארץ, ואחר כך הייתי קצין חינוך של פיקוד הנחל. חזרתי לקבע כמעט 5 שנים באותה תקופה, ואז חזרתי למשרד החינוך, והייתי בכמה תפקידים במטה של משרד החינוך במנהל חברה ונוער, ביחד עם חבר בשם טימי בן יוסף, חבר שהדרכנו יחד בסיני, וכשהיינו במקביל מנהלי בתי ספר שדה, אני הייתי בחרמון, הוא היה במירון, וביחד עבדנו במשרד החינוך, והוספנו לשלח את ידיעת הארץ. היום זה נקרא שלח וידיעת הארץ. והייתי איזו תקופה שוב במטה מנהל חברה ונוער, ואז הייתי בין מקימי המנהל לחינוך ערכי במשרד החינוך. מי שעמד בראש המנהל
אברהם ליפשיץ, דוקטור אברהם ליפשיץ, קרא לי לבוא לצידו ולהקים את המנהל לחינוך ערכי. גם זו הייתה תקופה מעניינת של 4 שנים. אחר כך עסקתי קצת בפיתוח תיירות, ויצרתי מסלול חדש בנחל, שנקרא גרעיני נחל יזמות עסקית. זה היה בתקופה שהקיבוצים התחילו לעבור הפרטה, וחשבתי שהנחל, כמו שהוא מיצה את עצמו, בעידן שבו חקלאות והתיישבות כבר לא היו בראש סדר העדיפות הלאומית, יזמתי והקמתי את גרעיני נחל יזמות עסקית, בשיתוף עם התמ"ס, עם הרשות לעסקים קטנים, עם מכון מרטין בובר באוניברסיטה העברית, ורצנו במשך 4 שנים גרעינים כאלה שעיקר הפעילות שם הייתה בגוש שגב, בהאחזות לא ישחר, אשבל, בהאחזות אשבל, שם הם עברו את פרק ההאחזות שלהם, ואחר כך הקמתי את המכינה הקדם צבאית החילונית הראשונה, את נחשון, יחד עם קבוצת אנשים טובים. נחשון הייתה המכינה החילונית הראשונה שהוקמה בעקבות רצח רבין, אישית, ב3 הזדמנויות שונות, השפיע עליי מאוד, וחשבתי מה אפשר לעשות בעקבות הדבר הנורא הזה שקרה לנו. ובעקבות פגישה עם אלעזר שטרן, שהיה באותה תקופה מפקד בה"ד 1, שטרן סיפר לי שהוא פיקד על טקס סיום קורצינים, ש50% מאלה שעמדו על מגרש המסדרים היו חובשי כיפה סרוגה. וזה, הנתון הזה אמם אותי, כי זה היה בלי שום פרופורציה של גודל הציבור הדתי בארץ, באותם ימים. והבנתי שהמכינות הקדם צבאיות הדתיות, התורניות, היו כנראה אלה שהביאו למצב הזה. והלכתי ליודקה שגב שהיה קצין של אישות של פיקוד הנחל, אחר כך היה ראש חטיבת תכנון כוח אדם באק"א, ובסוף גם היה ראש אכ"א. הלכתי אליו, הוא היה רח"ט תומכ"א, ושאלתי אותו, יודקה, תגיד, למה יש מכינות רק לדתיים? למה אין לחילונים? אז הוא אמר לי, תקימו, אז יהיה. ובאמת ככה קמה מכינת נחשון, שהייתה המכינה הראשונה, שקמה מיחד עם מכינת בית ישראל, ויותר מאוחר הקמתי עוד מכינת עמיחי, בארגמן בבקעת הירדן, שאותה ניהלתי כמעט 7 שנים, ואז הלכתי לעשות עוד דברים, הלכתי להקים כפר סטודנטים בחיפה, בהדר, כשהכותרת הייתה להחזיר את ההדר להדר, גם את זה עשיתי איזה 4 שנים, ואז שוב חזרתי למשרד החינוך, כמנחה, ככותב תוכניות לימודים, ובשנים האחרונות גם כמורה, חזרתי ללמד גם בחינוך מיוחד, בבית ספר שפררים בגבעת חיים, כמורה לשלח, וגם בחווה חקלאית בכפר סבא. ותוך כדי כל זה, אני כבר הרבה מאוד שנים מדריך טיולים, גם בטנזניה, טיולי ספארי, בקניה, בטנזניה, וגם במרכז אסיה, בקירגיסטן, גם ארץ יפהפייה ומעניינת. וזה מה שאני עושה מדי פעם. מדי פעם אני מדריך טיולים גם פה בארץ וגם בחו"ל. אני היום חבר בהנהלת העמותה של הנצחת חללי הנחל. יחד איתי בעמותה נחמה מושכל, אלמנתו של מוטי מושכל, שהיה איתנו קורס מ"כים. ובאחד השיחות בינינו העלינו את העניין שאף פעם לא סיימנו קורס מ"כים. אף פעם לא עשינו טקס סיום לקורס. ובאיחור של 47 שנים ארגנו טקס סיום. זה דדי שהיה מ"מ שלנו בקורס מ"כים, וזה נפרין שהיה סמל מחלקה שלנו בקורס מ"כים. וכעבור 47 שנים באנדרטת ההנצחה של חללי הנחל בפרדס חנה, עשינו טקס מרגש. למרבה הצער, ההורים כבר לא היו, אבל היו בנות הזוג והילדים והנכדים בחלק מהמקרים, וזה היה טקס מרגש מאוד, שבסופו קיבלנו לא רב"ט, כמו שהיינו אמורים לקבל, אלא ישר דרגת סמל, ולמרות שרבים מאיתנו כבר רבי סרנים וסגני אלופים, ואפילו אלופי המשנה, את הדרגת סמל הזו שקיבלנו בטקס הזה,
היה לה ערך הרבה יותר גדול מכל דרגה אחרת. בסוף התקופה שבה היינו בבודפסט, כשכבר אחרי הקרב, הגיעו לנו למעוז, הגיע קומנדקר עם קבוצה של מרצים, והיה ביניהם סמך יזהר, ויגאל אלעם, ואבי רביצקי, שאז סמך יזהר אולי ידענו את השם, וארגנו לנו איזה מין סדרת חינוך כזאת מרוכזת של יום שלם, שהתחלקנו לקבוצות, וישבנו בחדרים, בבונקרים, ודיברנו על זהות יהודית וזהות ישראלית, כל מיני שאלות כאלה. ובסוף אותו יום התכנסנו בבונקר המרכזי לסיכום, וכל אחד התבקש להגיד בכמה מילים מה הוא מרגיש בעקבות היום הזה. וקם אחד מהחבר'ה, ואומר, אני מרגיש היום הרגשה שלא הרגשתי אף פעם בחיים. אני מרגיש שכאן בבודפסט אני נמצא בשפיץ של ההיסטוריה. כשמאחוריי נמצא המעוז, ומאחוריו החטיבה, והאוגדה, וסיני, וארץ ישראל, וכל ההיסטוריה של העם היהודי מאברהם אבינו, ואני בזה שאני יושב פה בבודפסט, אני ממשיך את ההיסטוריה של העם היהודי. והשתרר שקט, ואנשים התחילו להפנים את מה שנאמר, והיה באמת שקט מרגש. סמך יזהר גם כתב את זה באיזשהו מקום על הסיטואציה הזאת שהוא היה נוכח בה. וזה באמת היה רגע שעבורי לפחות היה אולי רגע משנה חיים. ואני בהחלט, אני חושב שהאמירה הזאת שכל כך הרשימה אותי באותו רגע, איפשהו מלווה אותי מאז ועד היום, ואני מאז ועד היום עוסק בחיבור של צעירים ונוער לארץ הזו, ולהכיר להם את ההיסטוריה שלה ואת המורשת שלה, ואת הצומח ואת החי ואת הארכיאולוגיה ואת הפולקלור, ואת כל מה שיכול לחבר אנשים למקום הזה שאנחנו חיים בו, עם כל הביקורת, ויש הרבה. האירוע הזה שם בבודפסט כנראה באמת היה השילוב של אמא שלי ניצולת השואה שחיבבה עליי את הטיולים, ואבא שלי שהיה איש ספר, והרקע הדתי שצמחתי בו, כי באיזשהו שלב הורדתי את הכיפה והיום אני לא אדם דתי, אבל אני עוסק ביהדות גם היום, ומרצה על יהדות כתרבות במכינות קדם צבאיות ובצה"ל. גם החיבור לזהות היהודית, שהיא לא חייבת להיות דתית, וגם החיבור לארץ הזו, זה הדבר שהוא הדבר שמניע אותי, בזה אני רואה משמעות לחיים שלי, ובזה אני עוסק מאז ועד היום. אני באיזשהו שלב, בתקופה שלמדתי לימודי ארץ ישראל, נסעתי להדריך במחנה קיץ בארצות הברית, שם פגשתי את שרון, מי שהייתה אשתי הראשונה, שהיא האימא של ילדיי הגדולים, מעיין ואילן, ואחרי שנים שהיינו נשואים, הלכנו כל אחד לדרכו. בשנים שהייתי בקבע, כראש מדור ידיעת הארץ, הכרתי את ניצה, שגם היא הייתה קצינה בקבע, והיום יש לנו ביחד את טל, שקד ותמר, ובשלב נוסף גם אורי, והיום יש לי 6 ילדים, מעיין הגדולה שהיא כבר, היא זו שהפכה אותי לסבא, היא גרה בכנף ברמת הגולן, היא עיננית, היא מנהלת המחלקה החקלאית של יקב דלתון, וממנה יש לי את נעמי, את יונתן ואוריה, הנכדים שלי. אחריה אילן, שהוא בימים אלה עושה תואר שני במחשבת ישראל ופילוסופיה, חי בירושלים, עובד בחדר מצב של החברה להגנת הטבע בין השאר, ויש את אורי, שהוא בתחום ההייטק, בתפקידים אני לא ממש בקיא במה שהוא עושה, וטל שהוא פילוסוף ואיש הגות, ושקד שהוא בענייני בנייה, הוא מפקח בנייה ועוסק בתחומים האלה, ותמר שהיא עכשיו מבלה לה בתאילנד, אבל כולם, כל 6 ילדיי, כולם עשו שירות משמעותי, מעיין ב-504 ואילן בהנדסה, ואורי כצ'יף על דבורה,
וטל שהיה גם בשייטת וגם בגולני, ושקד שהיה בשייטת, ותמר שהייתה תצפיתנית בחרמון, כולם עשו שירות משמעותי וכולם חיים פה בארץ. 3 נכדים ממעיין, היא היחידה שפרודוקטיבית בין כל הילדים שלי בינתיים. אני שואל את... אחר וביתי מעיין ובעלה תובל, מעיין חי ותובל חי, חיים במושב כנב ברמת הגולן, שזה די רחוק. אז אני מדי פעם נוסע להיות איתם כדי לבלות עם הנכדים שלי, שאני גרם שרוף עליהם, ונעמי כבר תהילה איתי בטנזניה, בטיול בת מצווה שלה, יונתן מחכה לתורו, ושלושתם לומדים בבית ספר שורשים של רשת מיתרים, שאני חבר הנהלה ברשת, בית ספר מעורב של חילונים ודתיים, דבר שמאוד משמח אותי. בנטור ברמת הגולן, שם נמצא בית ספר מעורב, ומדי פעם, בערך פעם בחודש, אנחנו כולם מתכנסים ועושים ארוחת שישי עם כל הילדים ועם הנכדים פה בבית, וזה חגיגה גדולה. אני עסוק מאוד בהרבה מאוד דברים. אני חושב שמאז שיצאתי לפנסיה, אני יותר עסוק ממה שהייתי קודם. אני דירקטור גם בנאות קדומים, גם בעמותת ההנצחה של חללי הנחל, גם ברשת מיתרים של החינוך המשלב. אני חבר בקבוצת ירוחם שהקים בזמנו דוקטור צבי צמרת, עם האנשים שכולם מעורבים בעשייה החברתית כך או אחרת. אני מדריך טיולים בטנזניה, בקירגיסטן כמו שאמרתי, וגם פה בארץ, ומלמד בקורסים למורי דרך, במכון אבשלום בעיקר, ועסוק בעיקר מליהנות מהחיים ומהנכדים ומהבית והחצר, ומקפיד לעשות רק דברים שאני אוהב לעשות. ב7 באוקטובר, כששקד בא לארוז את הדברים שלו ולצאת ליחידה כמילואימניק, אז היה לי פלשבק, ופתאום קלטתי מה עבר על הוריי 50 שנה בדיוק קודם, כשאני באתי הביתה לארוז את הדברים, לנסוע למלחמת יום כיפור. רצו לי סרטים על מה שקרה בדיוק 50 שנה קודם לכן, אבל יחד עם זה הבנתי ששקד הולך לעשות את הדבר הנכון והחשוב. במילואים, אני עושה גם היום מילואים, אבל זכיתי במילואים שאלעזר שטרן צירף אותי למשלחת של עדים במדים. אני הייתי מילואימניק יחד עם קצינים ונגדים ובני משפחות שכולות של חללי צה"ל. זכיתי לקבל צ'ופר, זה אבסורד להגיד על נסיעה לפולין שזה צ'ופר, אבל זה אחד המתנות הכי גדולות שקיבלתי מצה"ל על כל שנות שירותי. מסע עדים במדים, שבו נסענו למסע הזה ועשינו את סוף השבוע אחר כך בבודפסט, שבו שמענו אחרי כמה מפגשי הכנה ברמה מאוד גבוהה, וגם הטיול היה מודרך על ידי מדריכים מצוינים, את מה שקרה שם. האמת שאותי יותר עניין לדעת מה קרה במחוזות ילדותם של הוריי, כי הוריי למזלם לא הגיעו לאושוויץ, אבל עברו את השואה בצורה קשה מאוד, והמסע הזה היה באמת הזדמנות ללמוד את הנושא בצורה מאוד יסודית ומעמיקה, בטיול שבו הבנו עד כמה המדינה שיש לנו היום, עד כמה חייבים לשמור אותה יהודית ודמוקרטית. אבא שלי אמר אמירה שלא תשכח. אבא שלי אמר כך, אבא שלי הניצול שואה אמר שעם שאין לו מספיק כוח, ספק אם יהיה לו קיום. אבל עם שעושה שימוש יתר בכוח שיש לו, ספק אם יש לו זכות קיום. ובאמת השאלה הגדולה והיא שאלת השאלות זה מידת השימוש בכוח, ואני חושב שאבא שלי ביטא את זה בצורה כל כך נכונה ומדויקת, את זה שאנחנו צריכים להיות הומנים בעיקר, הרבה לא פחות, לא לוותר על הכוח, אבל לא לשכוח שאנחנו צריכים להיות בני אדם, גם כשהכוח בידינו. שבעקבות ה7 באוקטובר,
ויצא לי, הגעתי להלוויה של כרמל גת, שאימא שלה, כנרת גת, שנרצחה ב7 באוקטובר, הייתה בת כיתה שלי, בת מחזור שלי בלימודים בבית ברל, והיינו חברים טובים מאוד. בהלוויה של כרמל גת, בבארי, פגשתי את האלוף יוסי בכר, ושמעתי שהוא מארגן חטיבה של מתנדבים לשמור על העוטף. ופניתי אליו, רציתי להצטרף לחטיבה הזו, והוא אמר לי שהיום הגישה היא שכל אחד עושה את המילואים באזור מגוריו. ופניתי לקצינת קישור כדי להצטרף לאוגדה שהוקמה עם הפנים מזרחה, אוגדת דוד, ואחרי מאבק של שנה וניסיונות שכנוע, כולל זה ששלחו אותי לאקולב במאמץ, רצו להיפטר ממני כנראה, ובסופו של דבר נמצאתי מתאים, וחזרתי לעשות מילואים בחטיבת יונתן, בגדוד חפר. גדוד חפר שהאזור הזה, אזור עמק חפר, זה אזור הפעילות שלו, בחירום. ומאחר ואני כבר לא צעיר, אז החליטו שאני כבר לא רץ על הגבעות יותר. והיום אני משמש כקצין החינוך של הגדוד. ואני מקווה שלמרות שאני כבר לא קרבי, יש לי עדיין מה לתרום בכל מה שקשור לחבר את חיילי הגדוד לקוד האתי של צה"ל, לכל מה שקשור לתואר הנשק, לזיקה, לאזורים שבהם עשינו לא מזמן תעסוקה מבצעית בחטמ"ר בנימין, אזור עם הרבה מאוד מורשת, וכשאתה מכיר את המורשת אתה מבין את השילוב בין צדקת הדרך לחשיבות של מורשת, וזה גם כן חלק ממה שעסקתי בו במהלך התעסוקה המבצעית שהיינו בה. ותחום נוסף זה נופולוגיה, גם למפקדים וגם לחיילים, היכולת לקרוא נוף ולהבין אותו, מה שהופך אותם לחיילים ומפקדים טובים יותר. אנחנו נמצאים פה בכניסה לחצר של הבית שלי, ויש פה בחזית את הבית שבנו הוריי, שהתחילו ב-48 כשהם באו לארץ, ובנו את הבית הזה בסיוע של הכסף שהם קיבלו מאבו-עיסא. וכאן בכניסה לבית הצבתי שלט שמספר את הסיפור של ההורים, שני הניצולי שואה, יוסף והלן חיימוביץ', שבאו לכאן אחרי ב-48 וכשורדי שואה, והקימו את הבית ואת החצר ואת הנחלה. וכאן בתמצית יש את הסיפור שלהם ושל הקמת הבית. יש כאן כמה ציטוטים שציטטתי את אבא שלי, מה שאמרתי קודם לגבי עם שאין לו מספיק כוח, ספק אם יהיה לו קיום, אבל עם שעושה שימוש יתר בכוח שברשותו, ספק אם יש לו זכות קיום. בעיניי זה משפט המחץ. אני באמת, אתה מדבר בצורה רהוטה, אתה מה זה שולט בחומר, ותענוג לראיין אותך, ניכר בך שאתה חי את הנושא, ואתה כמובן, כיוון שאני כל הזמן אומר שהפרויקט הזה מסתכם בשתי מילים, נקודת מבט, אז אתה נתת נקודת מבט על חלקך במלחמה בצורה הכי אמיתית ואותנטית. אני כל הזמן חוזר למושג הזה של מרצפת הייצור, וזה מה שאנחנו מחפשים, לא תמיד גנרלים, גם אנשים שמבינים, לא חשוב איפה נמצאים, את הסיטואציה. אז באמת, הרעיון איתך הוא רעיון איכותי, ואני רוצה כבר עכשיו להודות לך על הרעיון. תודה רבה.